יש אנשים מחוץ לארץ שואלים, הם צריכים לקנות פה בארץ ישראל, כדאי להם שיקנו פה קבר? יהודים מחו"ל. יקום פה ראשון, אז כדאי לקנות פה? ואם הוא נקבר פה, זה כפרת עוונות לכל העוונות שלו? מה שגדמורת בכתובת אומרת? כן, יש פה מספיק צלמים. יש פה כמה תרוצה. והאם מותר על הילדים? הילדים אומרים, אבא נפטר, והוא לא אמר לנו איפה לקבור אותו. האם כדאי להמליץ להם לקנות קבר פה בארץ ישראל? יש אנשים מחוץ לארץ שואלים, האם צריכים לקנות פה בארץ ישראל? כדאי להם שיקנו פה קבר? יהודים מחו"ל. יקום פה ראשון, אז כדאי לקנות פה? ואם הוא נקבר פה, זה כפרת עוונות לכל העוונות שלו? הוא חושב כל הזמן. מה שגדמורת בכתובת אומרת? כן, יש פה מספיק צלמים. יש פה כמה תרצלמים. והאם מותר על הילדים? הילדים אומרים, אבא נפטר, והוא לא אמר לנו איפה לקבור אותו. האם כדאי להמליץ להם לקנות קבר פה בארץ ישראל?